מה ההבדל בחוויה ברמת הרגש בין חוויה שחווה רגש שחווה גבר לרגש שחווה אישה? אוקיי, אתה שואל בעצם איך, מה, איך גבר חווה את המציאות שונה מאישה, או איך אישה חווה את המציאות שונה מגבר? בוא נשאל את האישה, מה את אומרת? אני אומרת שאין שום הבדל, יש הבדל ואין הבדל, בו זמנית, אוקיי? עכשיו, במהות, מצד האמת, איך החלטת שיש הבדל? אולי רק אין הבדל? לא, ברצינות, איך החלטת? מי אמר שיש? אולי רק אין? בשורש, לפני... קודם תעצור, אתה שאלת מה ההבדל? כן, מה ההבדל? למה שאלת שאלה לא נכונה? כי מה היית צריך לשאול? האם יש הבדל? יש הבדל. מה ההבדל? האם יש הבדל? כן. פשוט הבן אדם מניח הנחות. כן. מה ההבדל? מי אמר לך שיש הבדל? האם יש הבדל? לא, תרכז. אני מבין, אני... כמו שמישהו שואל, מה התכלית של שמה נברא העולם? אז מה התכלית? האם יש תכלית? האם יש עולם? האם נברא? אז מה התכלית? הוא מניח הנחות. האם בכלל יש דבר כזה תכלית? אולי בכלל אין מושג כזה. רק המצאת אותו. אז כפי שאליעד אמר, זה הנחה שיש הבדל בין הרגש של הגבר לאישה, כי בתוך הגבר יש גם את ה... רגע, שנייה. עכשיו בעצם השאלה היא זה, האם בעצם יש הבדל ברמה הרגשית בין גבר לאישה? במהות יש הבדל ואין הבדל. קודם כל, באמת עצמה, בשורש, אין הבדל בין כלום לכלום. במקום הראשון שהוא כלום, שממנו נוצר בכלל הרגשות נוצרו... אפילו אין הבדל בין הרגשות. בשורש אפילו שנאה ואהבה זה אותו דבר. אם אפילו שנאה ואהבה זה אותו דבר, איך יכול להיות הבדל בין מישהו שחווה שנאה? נגיד שהם אומרים, גברים חווים רק אהבה ואנשים חווים רק שנאה. מצד האמת, גם אם זה היה נכון, עדיין מצד האמת אין הבדל בין אהבה לשנאה. אז... כאילו, אם כל הרגשה בסופו של דבר עם אחד, אז איך כיצד יכול להיות שיהיה הבדל בין גבר לאישה? אבל בכל זאת, בואי נתקדם. תקדם, אז מצד האחדות בעצם אין הבדלים שם, כי יש בך הכל, גם את האישה ובי יש את הגבר וכו' וכו'. עכשיו, מצד הנפרדות, איפה שמתחילה ההתהוות, שוב פעם, שהחיבור, זמן ומקום, ומשם נוצר הרגש, הרצון, המחשבות, אז זה בעצם אשליה, זה תחושה. מה ההבדל לבד בין גבר לאישה באמת? זה פשוט צורה שונה, זה פשוט האחדות עצמה מתבטאת האלוהים מבטא את עצמו בצורה שונה. לא כל האלוהי הזה זה את. אוקיי, אבל... את הראשון, לא סתם, שתדעי שמדברת על אלוהי, מדברת על עצמך. אוקיי, אני מדברת עכשיו מצד הנפרדות. מצד האמת... יש הבדל בין גבר לאישה, אבל זה לא בגלל הבדל בין גבר לאישה, יש גם הבדל בינך היום לבינך אתמול. בינך היום לבינך מחר. אתה עכשיו חווה את המציאות בצורה אחת, ועוד שנייה אתה חווה אחרת. גם יש הבדל. יש מציאות. אם לאישה היה את אותו אירועים של גבר, אתה חווה את המציאות כמו גבר. גם אין דבר כזה שגברים חווים את המציאות אחרת, או נשים חוות אחרת, אין דבר כזה. זה רק צורות שונות. כל גבר יש לו סיטואציות שהוא חווה, נגיד אישה אומרת, אף פעם אתה לא חווית לידה. אבל זה לא נכון, גבר יכול להיות לו איזה משימה מאוד רצינית, שהוא יחווה את כל הקשיים של הלידה למשימה שלו, אותו דבר. ברמה הרגשית הוא יחווה את אותו לחץ, את אותו דבר. אז מה, זה לא משנה, כאילו... עכשיו, ומצד שני, גם יכול להיות גבר, נגיד שיש לו איזה סוג מסוים של חוויות, שאישה יכולה לחוות את זה במקומות אחרים. אין הבדל. בסופו של דבר כולם יכולים לחוות את אותו סקלת, אפילו בן אדם נגיד שנמצא בתוך בית כלא, בתוך צינוק, גם הוא עדיין יכול לחוות סקלה של רגשות. זה לא מחויב המציאות שאם הוא בכלא, אז הוא, לא יהיה, לו, אז הוא יהיה בטווח רגשו מצומצם. גם הוא יכול להגיד, פתאום לחוות את הקיר אחרת, פתאום שאמרו לו משהו לחוות את זה אחרת, פתאום לחוות את תנועת היד שלו אחרת. זאת אומרת, גם בתוך הכלא יכול, יש לו עדיין טווח רגשות. אבל לכולם יש את אותו טווח רגשות, לכולם יש את אותו טווח. כל אחד חווה את הטווח רגשות באמצעות סיטואציות אחרות. אבל אין דבר כזה אי חווה את זה אחרת כי היא אישה. זה שטות. עכשיו, הטיפשים שלא מבינים איך עובד הבן אדם, אומרים, לא, היא אישה, היא חושבת אחרת. היא לא חושבת אחרת. אותו דבר.
בשורש זה אותו דבר, כולם רוצים להרגיש טוב, היא חושבת שירגיש לו טוב ככה, והוא חושב שירגיש לו טוב ככה, אבל בשורש זה אותו דבר, אין הבדל. בבני אדם, אנחנו, בבני אדם, בנו תבניות שהאישה היא כזאת, והגבר הוא כזה, והלבישו את זה, כי זה לא בהכרח, יכול להיות מקומות מסוימים, תאילנד, בדוגמה שתהיה, זו אישה שם נגד ממש כמו גבר, ברמה העסקית, אוקיי? היא מנהלת וזה, והיא הבוסית שם, אז דוגמה, או נשים שהן... שולטות בה במערכת יחסים ו... לא רק זה, עכשיו בוא נגיד הפוך. כי עיקרון, גם כל ההפרדה של גבר ואישה זה גם כאן הכינה של הגדרה. זאת אומרת, כי בכל דבר בעולם יש בו תכונות נשיות ותכונות גבריות. אם נגיד הגבר זה הדבר שמשפיע, או אישה זה הדבר שמושפע, נגיד הכוח החלש יותר, כל דבר בעולם יש בו חולשה וחוזק. אפילו אם נגיד אלוהים הוא החזק והעולם זה החלש, העולם זה האישה של אלוהים כביכול, אז אתה יכול להגיד, לא, העולם נותן משהו לאלוהים. זאת אומרת, בפרספקטיבה מסוימת, אלוהים הוא האישה והעולם זה האיש. כי כל דבר בעולם יש לו חולשה וחוזק. אפילו לסאונד שלי יש חושב וחוזק, הנה עכשיו חזר מעצמו, מעצמו חזר, מעצמו. איך הוא היה נברא? מעצמו, הנה מעצמו חזר. הנושא הוא פשוט, כל דבר בעולם, הדבר הכי חלש בעולם יש בו גם משהו חזק. יש בו משהו שאין בשום דבר אחר, הוא תופס נקודת מקום וזמן שאף אחד אחר לא נמצא באותו מקום וזמן. אז בפרספקטיבה מסוימת הוא איש, כאילו נגיד, כך נגיד ג'וק. מה חזק בו ביחס לכולם? שאיפשהו נמצא, לא נמצא שום דבר אחר. לדוגמה, הוא תופס מקום וזמן ששום דבר אחר לא נמצא באותו מקום וזמן. אז לצורך העניין, כביכול, אם תכלית העולם זה להיות הוא, אז הוא האיש, וכל השאר זה האישה, כולם חלשים ביחס אליו. אבל אתה יכול להגיד הפוך, לא, אולי התכלית זה להיות משהו אחר. ואז כולם חזקים והוא החלש. זאת אומרת, מכל צד אתה יכול להסתכל על זה חלש חזק מכל צד. אתה יכול לקחת כל חיסרון ולהגיד שהוא יתרון, ואתה יכול לקחת כל יתרון ולהגיד שהוא חיסרון. לכן גם ההגדרה של גבר ואישה זה סתם הגדרה, כי אתה יכול להגיד הפוך. יש גם הרבה גברים שממש בהתנהגות שלהם, הרגשות, ממש פה. מאיפה השאלה הזאת נבע? מה השאלה הזאת מבטאת? לא, סתם, משהו ב... רצון לדעת. כי נגיד לדוגמה... מצד האמת, כאילו מה ההבדל מה נשים רוצות, איך הן חושבות? לא, מה ההבדל ברגש, כאילו מה ההבדל, כאילו איך נשים... בכלל, כאילו, זאת אומרת, מדברים על קיום, אז גם כן יש קיימת אישה, קיימת קיים. אבל למה להגיד לו, שאלת מה שונים אנשים גבוהים מאנשים נמוכים? מה שונים אנשים עם... מה שונים אנשים שיש להם 10 שערות על האצבע או שיש להם 2 שערות על האצבע? מה ההבדל? גם הם חווים את זה אחרת. גם חווים את זה אחרת. כל אחד חווה. גם בן אדם עצמו הוא חווה אחרת אם הוא שם קרית כזאת מתחת לראש או קרית אחרת מתחת לראש. גם הוא חווה אחרת. מה חווים אנשים ששנים עם קריות כאלה ואנשים ששנים עם קריות אחרת? מה ההבדל? פשוט שינוי צורה. כל אחד חווה אחרת. גם אותו בן אדם, תמיד דברים משתנים. גם אם הוא בדיוק אותו בן אדם, מה חווים אנשים שחושבים ככה ומה חווים אנשים שחושבים ככה? כולם חווים דברים אחרת. אבל השאלה שתמיד שואלים, זה בעצם מה נשים רוצות. או מה גברים רוצים. אבל השאלה הזאת היא שאלה מטופשת, כי היא תת שאלה של השאלה מה בני אדם רוצים. כי גבר ואישה הם קודם כל בני אדם. קודם כל זה בן אדם, ואחר כך זה גבר ואישה. ולפני שהם בני אדם, הם ישות, הם חלק מהמציאות. אם תבין מה המציאות רוצה, אז תבין מה בני אדם רוצים, איך בני אדם חושבים, אז תבין גם כן איך גברים חושבים, איך נשים חושבות, או איך... או איך גברים חושבים בסיטואציה מסוימת, איך נשים חושבים בסיטואציה מסוימת, זה תמיד תת שאלה של משהו אחר. אני מראש תמיד חשבתי שאישה חווה בדיוק את אותו דבר, ואני חושב שעם הזמן, מה זאת אומרת אותו דבר? פשוט אין הבדל. גם אתה עצמך אבל חווה אחרת את אותו דבר בזמנים שונים. זה אף פעם לא אותו דבר. אוקיי. זה אף פעם לא אותו דבר. אתה צריך את שתי כוס מים, אתה תמיד איכשהו חווית את זה אחרת, כי זה משוקלל עם סך כל הרגשות שלך באותו רגע. אפילו כוס, אפילו תוך כדי שאתה שותת את הכוס מים, אתה חווה את זה אחרת, את כל שלוק.
כי זה תמיד החוויה שלך מהכוס מים היא נגזרת של סך כל החוויות שיש לך באותו רגע. אתה התכוונת להגיד שאין הבדל מהותי במנגנון. מנגנון אין הבדל מהותי, זה אותו מנגנון, כולם עשויים אותו חומר. מה ההבדל בין שולחנות ירוקים לשולחנות צהובים? אין הבדל. זה בן אדם לבן אדם. זה לא גבר אישה, בן אדם לבן אדם. כן, אין הבדל. השאלה היא איך זה מתבטא. אבל זה לא בגלל הגבר או האישה. הבנו? כן.